שלום וברכה, מסכת עירובין דף עין ט', אנחנו מתחילים במשנה בדף עין ח' עמוד ב'. אומרת המשנה, חריץ שבין שתי חצרות, שהוא עמוק עשרה ורוחב ד', מערבים שניים ואין מערבים אחד, דהיינו החריץ הזה מהווה מחיצה בין שני חצרות, לכן צריכים לערב כל חצר בפני עצמה. אומרת המשנה, אפילו מלא קש או תבן או נקודה, מלא אפר או צרורות, אז מערבים אחד ואין מערבים שניים, כי אפר או צרורות נחשבים שהם ממלאים את החריץ, מילוי יאות ו... זה בעצם נחשב כחצר אחת. נתן עליו נסר, דהיינו, חתיכת קרש, שרחב ארבעה תפחים, וכן, דוגמה נוספת, שתי גזוז תראות, דהיינו, שתי מרפסות, זו כנגד זו, מערבים שניים, ואם רצו, מערבים אחד. דהיינו, הרשות בידם, זה נחשב בעצם כמו פתח, איזשהו מעבר, ויכולים לערב או בנפרד או ביחד. אם פחות מכאן, דהיינו, אם הנסר, אותו רוחב של קרש, זה פחות מארבעה תפחים, אז מערבים שניים ואין מערבים אחד. בואו נראה רש"י. חריץ ארוך הוא ומפסיק על פני החצר כולה ורחב ד' דפחים כי פחות מכאן נוח לפסוע משפתו לשפתו והוא לא מהווה חציצה. אפילו מלא תבן וקש כי תבן וקש לאו סתימאי דלא מבטל אתם, אדם לא מבטל את הדברים האלה שם לעמד לסופו לתלו, זה חומר גלם הוא ישתמש בו ולכן אם זה לא בטל אז ממילא אפילו שזה ממלא את החריץ, החריץ נחשב עדיין קיים. נתן אב לעשר משפתו לשפתו כי אין גשר, לכן זה נחשב כפתח. שתי אקזוז תראות, נסרים בולטים משפת תקרת העלייה לרשות הרבים, ואם ישנם זו אצל זו בשתי עליות של שני הדיורים, ונתן נסר רחב ד' כמין גשר מזו לזו, אבי נמי פתח, אבל אם פחות מכאן שהוא לא רחב ד' הוא לא פתח. הנה תמונה של חריץ שנמצא בין שניהם, ואם הוא נתן נסר שרחב 4 זה נחשב כפתח. והנה התמונה של הגזוז תראות, יש שתי שיטות ברש"י, מדובר על להסביר שמדובר באותו... צד של הרשות, אנחנו נסביר את זה כמו הצורה שאומרת שמדובר על אחד מול השני. שואלת הגמרא, ותבן לא חייץ? מה, אתה רוצה להגיד שתבן לא נחשב שהוא חוצץ? והאננתנן והרי שנינו מתבן שבין שתי חצרות שהוא גבוה עשרה תפחים, מערבים שניים ואין מערבים אחד. במשנה בדף הבא מדברים על מתבן, שזה הרימה של תבועה שמפרידה בין החצרות, והגובה של העשר רחב ארבע, בהמות יכולות לאכול מכל צד לצד, והחצרות מערבות בנפרד, כי הדבר הזה כן נחשב חציצה. אז למה אתה אומר שתבן לא נחשב חציצה? אמר הבעיה תשובה, לעניין מחיצה כולי אלמה לא פליגי דהווה מחיצה, אבל לעניין חציצה... היא בת לי חייץ, והיא לא בת ללא חייץ. דהיינו, לעניין מחיצה כולם מסכימים שזה נחשב מחיצה. לעניין חציצה, היא בת לי, הוא מבטל אותו מפורש, אז זה אכן יהווה חציצה, אבל אם הוא לא מבטל אותו מפורש, זה לא יהווה חציצה. מסביר לנו רש"י. לעניין מחיצה, אף על גב דעתיד לתלו, כל כמה דעה ואתם כל זמן שהוא נמצא שם, זה מחיצה. למה? כי בסופו של דבר הוא מפסיק בין שני החצרות. אבל לעניין חציצה, דהיינו לחוץ בפני אוויר החריץ, שנדון על החריץ הזה כסתום, וזה נחשב כמו רצפה, אז אי בת ללהדיה, אם הוא מבטל אותו בפורש, והוא אומר בפה שלו, לא שקינה למאח, אני לא מתכוון לקחת הטבן מפה, אז באתי לטבן, וזה יחשב כמו ארעה, כמו אדמה. והיא לא, לא. ציטוט הדין השני, שאם זה מלא אפר, אז זה נחשב אדמה לכל דבר. אומרת הגמרא, ואפילו בסתמה, אומר רש"י, אפילו בסתמה, דלא ידעינן אישה קילטו או לא, אדם סתם שפך שם אפר. אנחנו לא יודעים אם הוא מתכוון לקחת אותו או לא. משמע מהמשנה שלנו, שאפילו אם הוא לא פירש את כוונתו, אנחנו מתייחסים כאילו הוא לא הולך לקחת את זה. שואלת הגמרא, איך זה יכול להיות? ואתנן והרשנין הוא בית שמילאו תבן או צרורות וביטלו, בטל, מדייק את הגמרא, ביטלו אין, הפכנו דף, לא ביטלו, לא. מסביר לנו רש"י מה מדובר. בית שטומאת מת בתוכו ומילאו אפר או צרורות וביטלו מבוטל, כן? אז ממילא האפר או הצרורות נחשבים שהם נשארים שם, ואז והטומאה רצוצה. מה הכוונה? שאין לה אוהל לעצמה ובוקעת ועולה עד לרקיע. אולי נסביר, מת מטמא בשלושה דרכים, הוא מטמא באוהל, במגע ובמסע. כאן מדובר על אוהל, כאשר אם יש בין הגופה לבין הדבר שלא מקבל טומאה, שהוא הגג, יותר מטפח, אז הטומאה עוצרת שם. ואם יש פחות מטפח, זה מה שנקרא טומאה רצוצה, והטומאה בוקעת ועולה עד לרקיע, ואז המעיל על הגג הוא יהיה טמא. מעט זאת כל טומאה שאין לה אוהל טפח, אז היא בוקעת ועולה עד הרקיע. אז הדיוק של הגמרא, דווקא אם יש ביטול אקטיבי, אבל אם לא ביטלו, אז הוא לא בטל, ואז אין הטומאה בוקעת למעלה מן הגג, למה? כי יש לה אוהל לעצמה.
אז אם יש לו תבן או אפר בבית, והם יוצרים מצב שבו אין הפרש של תפח בין הגופה לתקרה, רק אם הוא ביטל ואומר, אני לא מתכוון להוציא את זה מהבית, אז אנחנו אומרים שהטומאה תעלה עד למעלה. אבל אם הוא לא ביטל את זה בצורה מפורשת, אנחנו מתייחסים כאילו זה לא נמצא שם והטומאה תישאר בבית. לענייננו, אנחנו רואים בדיוק הפוך למה שאמרנו מקודם, אנחנו רואים שאם הוא לא ביטל את התבן, התבן לא בטל. אומרת הגמרא, אמר אבונה, מנתנה או לא, זה רבי יוסי, רבי יוסי זה שיטת יחיד. רש"י אומר שמזכירים פה את רבי יוסי, כי אנחנו יודעים, דאיירי ברבי יוסי, כדי אמרינה לקמה, אנחנו יודעים שיש שיטה כזאת, לא יודעים עדיין מהי, ואכן הגמרא שואלת, מה פתאום, אי רבי יוסי, איפכה שמינה לה, בדיוק הפוך, רבי יוסי אומר, דתניה במסכת תועלות, רבי יוסי אומר, תבן ואין עתיד לפנותו, הרי הוא כסתם אפר, שמה הדין שסתם אפר, שהוא בטל, בלי שתבטל אותו מפורש. לעומת זה, אפר ועתיד לפנותו, שאתה יודע שאתה תפנה אותו, אז הוא כסתם תבן, שסתם תבן לא בטיל. אז הנה אנחנו רואים פה שרבי יוסי אומר בדיוק הפוך, אז איך אתה מעמיד לי את המשנה הקודמת כרבי יוסי? לכן אומרת הגמרא, אלא אמר רב אסי, מנתנה עירובין, זה רבי יוסי, כן? זה שיטת רבי יוסי, מסתדלה, זה מסתדר למשנה שלנו. רב הונא ברי דרב יהושע אמר, תשובה אחרת, טומאה השבת כרמית? מה, אתה מקשה מטומאה לשבת? אין קשר. הנח איסור שבת, דאפילו ארנקי נמי מבטל איניש. מסביר רשי, הנח איסור שבת, כגון של המשנה שלנו, כיוון שהאפר אינו ניטל בשבת, אז בשבת דין של סתם אפר זה שהוא בטל. כי הרי אפילו ארנקי, כיס מלא מאות, אדם מבטל שם. אבל תבן וקש לא מבטלים. למה? כי הוא ניטל למאכל בהמה, ולכן אל תשווה בין דיני שבת, ששם ברירת המחדל של האפר שהוא בטל, לעומת טומאת מת. תשובה שלישית, רב אשי אמר, בית אחריץ קרמית, אתה מקשה מהדין של בית עם טומאת המת על החריץ בענייני שבת, אל תשווה בין בית לחריץ, למה? בישלמה חריץ, למיתם ייקאי, אומר אשי, הילקח, סתם אפר בת טילי ואפילו לרבנן, כן? הרי כל עניינו של חריץ זה שהוא מיועד לסתום אותו, רק עדיין לא היה לך חומר, אז ברגע שתשים שם משהו, ודאי שברירת המחדל שהוא הולך להישאר שם. אלא בית, למיתם יקאי, בית זה בדיוק הפוך, אומר רש"י, תקראו את זה בתמיהה, ודאי שבית, כל המטרה היא שהוא יהיה בית, לא שאנחנו נסתום אותו. נתן עליו נסר שרוחב ד', אמר רבה, לא שנו אלא שנתן לרוחבו, אבל לאורכו אפילו כלשהו נמי, שהרי מייתו מד'. אומר רש"י, לא שנו שצריך נסר רוחב ארבעה, אלא שנתנו לרוחבו, דהיינו אורכו של דף לרוחב החריץ משפה לשפה, כי אין גשר. אבל אם הוא שם את הדף הזה לאורכו של החריץ, דהיינו דף ד' אורך על גבי יתדות שהוא תקע אצל שפה אחת, והוא ככה סתם קצת את רוחב החריץ ומעטו מד', אז אפילו כלשהו, לא צריך שיהיה רוחב ד', אפילו הייתה דף קצרה, אפילו אינה אלא כאצבע, הרי מעטו לרוחב החריץ מרוחב של ארבעה במשך מידת הפתח, ומתניתין, והרי המשנה מדברת על רוחב ד' נן. כמו שמופיע פה בתמונה, הוא לא שם את הקרש כגשר, אלא הוא תוקע יתדות, ועל ידי שהוא שם את הקרש פה, הוא ממעט מהרוחב של החריץ שהוא כבר לא ארבע. וממילא, ברגע שהוא מיעט את זה לרוחב של ארבעה טפחים, ממילא הוא יצר פה מצב שאפשר לעבור פה, כי בנקודה הזאת אין מחיצה. המשך ציטוט מהמשנה, וכן שתי גזוסטראות, המרפסות, זו כנגד זו, אמר רבה, הדה אמרת זו כנגד זו אין, זו שלא כנגד זו לא, אותו דבר, וזו למעלה מזו נמי, לא אמרן, אלא שיש בין זה לזה שלושה טפחים, אבל אין בין זה לזה שלושה גזוסטרה עקומאי. רבה מוסיף בעצם עוד תנאי, הוא אומר שאותו גשר שאנחנו עושים ממרפסת למרפסת, צריך שהאלכסון האופקי שלו לא יהיה בזווית של מעל שלושה טפחים, ואותו דבר שגם האלכסון שהוא יוצר בגובה לא יהיה מעל שלושה טפחים, כי במציאות כזאת אנשים יפחדו ללכת, ואנחנו רוצים לערב את זה עירוב אחד, לכן זה התנאי שהוא אומר. אומרת המשנה, מתבן שבין שתי חצרות גבוה עשרה טפחים, מערבים שניים ואין מערבים אחד. אלו בני חצר הזאת מאכילים מכאן, ואלו מאכילים מכאן. אם נתמעט התבן מהגובה של עשרה טפחים, אז מערבים אחד ואין מערבים שניים. אומר רש"י, מתבן זה גדיש של תבן שמפסיק על פני רוחב כל החצרות, כמו התמונה שראינו, התמונה הזאת.
אז מאכילים מן התבן לבהנתן, ואנחנו לא חוששים שאולי יתמעט התבן מעשר, ואז זה יהפוך להיות חד הרשותא, והם מוסרים אהדה די אחד על השני, והם לא חושבים על זה, ולא מסקי הדעדיו, ואז מטלטל בחצר. אז אומר רש"י, לא, לא חיישינה, למה? דעה אפילו ימעט, כי אפילו יתמעט, אם לא יהיה מיעוט על פני 10 אמות ויותר, זה לא אוסר. למה? כי הרי עד 10 זה סך הכל פתח ואין בהמה, הדבר השני גם אין בהמה ממעט כל כך באכילתה בשבת אחת. אם בכל זאת נתמעט התבן על כל החצר או במשך של 10 אמות ויותר, ואז זה כבר הורס את הגדר הזאת, אז מערבים אחד, אומר רש"י, אם הוא יתמעט בחול, לא אם הוא יתמעט בשבת, הגמרא תתייחס לזה. אומרת הגמרא, אמר אבונה, ובלבד שלא ייתן לתוך קופתו ויאכיל. מסביר רש"י, שלא ייתן בידיים לתוך קופתו, כן, לתוך התיבה שממנה, לתוך האבוס של הבהמה, דיל משה קלטובה, כי אולי הוא ייקח כמות גדולה מדי, וממעיט לי מהעשרה, ואז הוא מקטין את גובה העשרה של המחיצה הזאת, וכאן מטלטל בחצר האסורה, ומאכילים דקטני במתניתין. מה הכוונה? שהבהמה באה ואוכלת, שבמקרה כזה, אתם לא חיישינן לדיל מתמעט הבהמה, למה? כי קלי קלי אכלה, היא אוכלת מעט מעט. זה פירוש אחד ברש"י. פירוש שני ברש"י, לישנה אחינה, לא ייתן לתוך קופתו משום דמוקצה מאתמול למחיצה הזו, אז אסור לו בכלל לגעת בתבן הזה. שואלת הגמרא, ולעוק משארי, מסביר רש"י, להעמיד את בהמתו על התבן כדי לאכול זה מותר? מה, לא גוזרים, אולי דיל משקיל בידיים, אולי ייקח בידיים, כן, ואם כך, חמר עלי איסור דרבנן ולא עבר עלי. והרי התייחסות שלנו לסורר דרבנן, שדווקא מחמירים בהם יותר, אומרת הגמרא, ואמר אבונה, אמר רבי חנינה, מעמיד אדם את בהמתו על גבי הסבים בשבת שהם מחוברים, ואין מעמיד אדם את בהמתו על גבי מוקצה בשבת, מסביר רש"י, מחוברים ומעמיד את הבהמה שהיא תאכל שם, וזה אנחנו לא חוששים דילמה הוא יעקור את זה בידיים ויאכיל אותה, למה? דהחמיר על איסור שבת, אבל להעמיד את הבהמה על איסור מוקצה זה דבר שקל בעיניו, ואנחנו כן חוששים אולי הוא ייקח את זה בידיים, אז אותו דבר בענייננו, כיוון דאיסור דרבננו, למה אתה לא חושש? עונה הגמרא שלא מדובר שהוא מעמיד אותה בפועל, אלא דקיים לה באפה ואז לה ואחלה. אומר רש"י, דקיים באפה, המשנה לא מדברת שהוא מעמיד אותה בידיים, אלא קי באפה, כן, הוא עומד לפניה שלא תלך למקום אחר, והבהמה הולכת ואוכלת. על הדבר הזה שאתה מכוון את הבהמה, על זה לא גזרו חכמים. המשך המשנה, ולא ייתן לתוך קופתו תבן, שואלת הגמרא והתניא, הבית שבין שתי חצרות ומילאו תבן, מערבים שניים ואין מערבים אחד, זה נותן לתוך קופתו ויחיד, וזה נותן לתוך קופתו ויחיד. אם נתמעט התבן מעשרה טפחים, אז שניהם אסורים, ואז כיצד הוא עושה, מה הוא יעשה? נועל את ביתו, מבטל את רשותו, הוא אסור, כן? כי הוא נעל את ביתו, ביטל את רשותו, והוא לומד זה, וחברו מותר. וכן אתה אומר גם בגוף, בבור של תבן, שנמצא בין שני תחומי שבת, אומרת הגמרא, קטני מיד, הרי כתוב פה, בוא נדייק, זה נותן לתוך קופתו ויאכיל, וזה נותן לתוך קופתו ויאכיל, ואנחנו אמרנו שלא עושה את הדבר הזה. והנה ציור שמתאר לנו את התבן שנמצא בין שני בתים, כן, שזה המתבן המשותף שנמצא באמצע, אז כל זמן שזה לא פחת מ-10, כל אחד מותר לו לקחת, למרות שהם מערבים שני עירובים, דהיינו שכל אחד נמצא בפני עצמו, אז זה סותר את מה שאמרנו במשנה שלנו. עונה הגמרא, אמרי בית כיוון דאיקה תקרא, אז כי מפחת מין קרלי, בבית יש לך נקודת ייחוס שזה התקרא, ואם אתה תרד מ-10 אתה תראה את זה. לעומת זה, כן, מין קרלה מילתא, ניכר לו הדבר. אבל הכה, כאשר אנחנו מדברים בחצר, אין שם תקרא, לא מין קרלה מילתא. נתמעט התבן מעשרה טפחים, שניהם אסורים. אומרת הגמרא, העשרה השרי, ואף על גב דמידליה תקרא טובה. אפילו שהתקרה גבוהה בהרבה, זה לא מעניין אותי, אין פה שום התייחסות לתקרה, אלא רק לגובה של המחיצה. אז אם ככה שמה מין, המחיצות שאין לה, מגיעות לתקרה, שמן מחיצות, אומר רש"י, שמת מינה שמחיצות המפסיקות בבית, ואין מדליות לקרה, שמן מחיצות, אז אם ככה, זה טיובתא, לפי מי שהסביר בדף עין ב', על חמש חבורות ששבתו בטרקלין, שבמחיצות 10 מתירים בית הלל, למה? כי הן לא מגיעות לתקרה, והדיורים לא מופלגים, והנה כאן אנחנו רואים אחרת. אמר אביי, אחא, בבית 13 חסר משהו עסקינן, והתבן הוא בגובה 10. וממילא עד גובה 10 יש לנו לבוד לתקרה, וזה לא קשה על מי שהסביר בדף עין ב'. לעומת זאת, רב הונא ברי דרב יהושע נותן תירוץ אחר, ואמר, אפילו תימא בבית 10, שזה כל הגובה שלו, הפכנו דף, והתבן הגובה שלו זה 7 ומשהו, עדיין יש לנו לבוד, דקול פחות מ3 כלבוד דמי, וזה נחשב כאילו המחיצות מגיעות עד לתקרה. אומרת הגמרא, בישלמה לאביי, היינו דקטני מ-10.
נקטה הברייתא שנתמעט התבן מעשרה שניהם אסורים, אלא לרבון הברד רב יהושע, מהי מעשרה? הרי אתה אומר שבעה ומשהו. עונה לך רבון הברד רב יהושע, מתורת עשרה. הכוונה מדין מחיצה שהיא אסורה. שניהם אסורים, שואלת הגמרא, שמה מן הדיורים הבאים בשבת אסורים? מסביר לנו רש"י, אמש לא היו דיורים אלו שולטים מן התבן, כי הרי שתי החצרות היו נפרדות, ועכשיו הם שולטים בכל הבית, אז זה כמו דיורים הבאים בשבת, כי עכשיו שתי החצרות התערבו, והם אסורים, ולא אמר שבשבת הועיל ואותרה, הותרה, כן? כי זה היה המצב בשבת שזה היה מותר, אז זה ככה לכל השבת, ולא אכפת לי מה השתנה במהלך השבת, והדבר הזה, זה הרי פלוגתא בדף י' ז' לגבי שיירה שחנתה בבקעה, אז לכאורה מכאן יש הוכחה לאחת הדעות, עונה הגמרא, דילמה דימעט מאתמול, אולי מאתמול זה כבר קרה ולכן אין כאן הוכחה כנגד מי שאמר שכשבת אותרה אותרה. עוד ציטוט, כיצד הוא עושה, נועל את ביתו ומבטל רשותו. אומרת הגמרא, תרתי, למה צריך את שני הדברים? הרי מספיק רק אחד מהם. עונה הגמרא, החיקה אמר, או נועל את ביתו או מבטל את רשותו. זו תשובה אחת, שזה או-או. ואי בית אימה, ואם תרצה, תאמר, תשובה נוספת לעולם, צריך תרתי, צריך את שני הדברים, למה? כיוון דדש בי, עתי לטלטולי. באמת לעניין היתר של החבר לקחת, בחד הסגי באמת היה מספיק רק או לנעול או לבטל, אלא מה הוא מי הוא לדידי, אבל לגבי הבן אדם עצמו בי למיבה צריך לעשות הרחקה נוספת, למה? דלולייתי לטלטול, שלא יגיע לטלטל, והוא הדין דסביר על אליה איתנה שבכל מבטלי רשות דבי לנעול, אז באמת לפי זה כל מבטלי הרשות צריכים בעצם לעשות עוד הרחקה שהיא הנעילה. המשך ציטוט מהמשנה, הוא אסור וחברו מותר, אומרת הגמרא פשיטה, ברור שאם הוא אסור אז חברו מותר. עונה הגמרא, לא, צריכה, דהדר אידך ובאתי ללחברי, רק המשמלן, דהן מבטלים וחוזרים ומבטלים. מסביר רש"י, היי מקבל רשותו, אחד קיבל את הרשות של השני, ואז באתי לרשותי להי, אז מבטל לאחר שעשה צרכיו, אולי אחד יבטל ראשון והוא ייקח את הדברים של התבן, ואז הוא יבטל לו, לכן רוצה הגמרא להגיד שהדבר הזה אי אפשר לעשות אותו. וכן אתה אומר, בגוב של תבן שבשני תחומי שבת, אומר, שואלת הגמרא פשיטה, מסביר רש"י, מהי אולמי דתחומין מחצרות? הרי מה ההבדל? מה החומרה יותר? הוויה דרבנן, שניהם חכמים, כן, דרבנן. אז אם ככה, למה אתה צריך להשמיע לי גם את הדין בזה? אומרת הגמרא, לא, צריכה לרבי עקיבא, שיטת רבי עקיבא, שהוא אומר, תחומין דאורייתא. אז מה עוד את אימה? אולי הייתי אומר לפי רבי עקיבא, לגזור דלמטי להיחלופי. דהיינו, אולי יבוא בטעות לקחת מהצד של הגדר, שזה מהתחום שלו שלו. ואז יוצא שהוא עובר הדאורייתא, כמה שמלן שאנחנו לא חוששים לזה. אומרת המשנה, כיצד משתתפים במבוי? מניח את החבית ואומר, הרי זו לכל בני המבוי, ומזכה להם על ידי בנו וביתו הגדולים, ועל ידי עבדו ושפחתו העברים, ועל ידי אשתו. אבל אינו מזכה לא על ידי בנו וביתו הקטנים, ולא על ידי עבדו ושפחתו הכנעניים. למה לא? מפני שידן כידו. מסביר רש"י שמניח את החבית אפילו משלו אם הוא ירצה, ומזכה להם על ידי בנו וביתו, והוא אומר להם, תקבלו את החבית הזאת ותזכו בה לשם כנול בני המבוי. אבל למה לא על ידי העבדים והילדים הקטנים? כי ידם כידו, ולכן הם לא יכולים לזכות עבור אחרים. אמר רב יהודה, חבית של שיתופי מבואות צריך להגביה מן הקרקע בגובה של טפח. ככה עושים קניין, אומר רש"י, כשהוא מזכה אותה להם, אז כל כמה דמנחה, כל זמן שהיא מונחת, ברשותי, ברשות שלו, אז זה לא אבי זכייה. ואחי תנא בתוספתא, וככה אמרה תוספתא, ואם היא שלהם, אבל אם החבית, יש שם דברים של שאר בני המבוי, אז אין צריך לזכות, כי זה כבר שלהם, אבל אם זה משלו, אז השליח מגביה מן הקרקע ואומר, זכיתי לכם. אז אומר רב יהודה, צריך להגביה את זה טפח. אמר רבא, הניתרתם מילי, את שני ההלכות הבאות, סבי דפומפדיתא, הזקנים של פומפדיתא, אומר רש"י, זה רב יהודה. וישיבתו, הם אמרינו, הם אמרו את זה. חדה, דבר אחד, זה זה מה שאמרנו עכשיו על ההגבהה של טפח. אידך, הדבר השני, זה מי שמקדש, כן, בשבת, אם טעם אלו לוגמיו יצא, ואם לאו לא יצא. אמר רב חביבה, הנמי סבי דפומפדית אמרינו, יש לי עוד הלכות שאמרו רב יהודה וישיבתו, דאמר רב יהודה אמר שמואל, עושים מדורה לחיה בשבת. דהיינו, עושים מדורה הישג גדול, לחיה, ליולדת, בשבת, כי היא מסוכנת, היא חולה שיש בו סכנה. אומרת הגמרא, סבור מנה, חשבו תלמידי הישיבה, לדייק ככה, לחיה אין, אבל לחולה לא, ואותו דבר, רק אם קר, רק בימות הגשמים אין, בימות החמה, לא. והרי איתמר, והרי שנינו על זה, אמר רב חייא בר אבין, אמר שמואל, מי שהקיז דם והצטנן, כן, והוא חולה עכשיו, חולה מסוכן, עושים לו מדורה בשבת, ואפילו בתקופת תמוז, דהיינו, בימי הקיץ. אז אם ככה אנחנו רואים, לא
כמו שהם רצו להגיד, דווקא יחיה כן לחולה לא, ודווקא בימות הגשמים, בימות החמה לא, אנחנו רואים פה הוראה של שמואל הפוכה. אמר המימר, הנמי סבי דפומפדית אמרית, הוא עוד הלכה משמם, דאיתמר, איזו ישרה סתם, אומר רשי, איזו ישרה סתם, אשרה זה עץ לעבודה זרה, אף על גב, דלא חזין עלי דפלחוה, בכל זאת מחזיקין עליו ביחד, אנחנו רואים איזה עץ, ואנחנו לא רואים שכתוב עליו שהוא אשרה לעבודה זרה, בכל זאת, מה הופך אותו לאשרה? אמר רב, כל שמשרתי עובדי גילולים, שומרים אותה. הפכנו דף, ואין תואמים מפירותיה, אומר רשי, דילאו דפלחוה, לא אבו פרשימנה, למה לא לאכול, אלא כנראה, כי זה אשרה לעבודה זרה. לעומת זאת, שמואל אמר, כגון דאמרי, כמו שהם אומרים, הנתמרי לשחרה דבי ניצרפי, דשתולי ביום חגם, שהם אומרים, אנחנו הולכים לשתות מהתמרים האלה, לעשות איזשהו שחר, ואנחנו נשתה לנצרפי, שם עבודה זרה, לדוגמה שהייתה באותה מדינה. וממשיך המימר, ואמרו לי, סבי דפומפדיתא, הלכתא כבתי דשמואל. אומר, המימר שהם אומרים לו שהלכה כמו שמואל. מקשה הגמרא מי טיבי, דהיינו קושיה, מברייתא על דברי המורה, כיצד משתתפים במבוי, מביאים חבית של יין ושל שמן ושל תמרים ושל גרוגרות ושל שאר מיני פירות, דהיינו כל מיני אוכל. אם משלו, אז הוא צריך לזכות, ואם זה משלהם, משל שאר בני המבוי, אז הוא צריך רק להודיע, ומגביה מן הקרקע, משהו. אז צריך להגביה רק משהו, איך רבי יהודה אמר שצריך טפח? עונה הגמרא, מהי משהו? נמי, דקאמר, טפח. הכוונה היא באמת שהמשהו הזה זה טפח, וזה כמו שאמר רבי יהודה. עד לכאן, דף עין תת.